Listen, they didn't pay me for it. Just help me, okay? Take it into consideration. Yeah, I see you. בעברית, באנגלית, תשאיר בובות. ביידיש, everybody understand? Yeah, sure. All right. Oh, that's it. You don't. Okay, thanks for everybody who come in. Thanks for Dov and Mo for hosting us, for the nice sidur. Thanks for everybody. We're going to do Siyum Masechet Betzah, only Baitzer or Bayer or whatever. We're going to do only the end. שלא יהיה תלכת לציגורן. So the Gemara asked, טוב, נעשה את זה בהעברה ספרדית, שיבינו כולם. האם יש לרב שמעון יש מוקצה? כן? אין מוקצה לרב שמעון, אלא 3 תירוצים, אלא גרוגרות וצימוקים בלבד. מתרצת הגמרא 3 תירוצים. אי בו עושה עד נמי גרוגרות וצימוקין דם. גם זה כמו גרוגרות וצימוקין, הסיטואציה שהייתה לנו פה. והיא בהתאמה לדבריו דרב שמעון כאמר ולי לא סביר עליה. היא בהתאמה לדבריהם דרבנו כאמר ליול דגי, אין מוקצה אלא לדקור אלומינת א' חדירתו זורות בפסח ונעשו ברבייה ראשונה, לבייתותם ואמרו לרבנו לא מדבריותם. אדרן הלך משילין פירות וספיקה מסכת ביצה. אדרן הלך מסכת ביצה ואדרן הלך דעתן הלך מסכת ביצה דעתן הלך כמדי שמנו מסכת ביצה לא תזן שמנו לא בא מעדה לא בא מעדה עושה. אדרן הלך מסכת ביצה ואדרן הלך דעתן הלך מסכת ביצה דעת החלון. לא יחליט שמנו מסכת ביצה לא יחסיס שמנו לא בא מעדה לא בא מעדה עושה. אדרן הלך מסכת ביצה ואדרן החלון דעתן הלך מסכת ביצה דעת החלון. לא יניס שמנו מסכת ביצה לא יחסיס שמנו לא בא מעדה לא בא מעדה עושה. אירוסין כנך עליהם לרגע עושה שתנאי אירוסין ומסיים בועל מדי ישראל בגבועל פה. חנינה ברחוב ורומי ברחוב ונחם ברחוב ואחם ברחוב ואב ומורי ברחוב ורחם ברחוב ורחם ברחוב וסוף ברחוב ועד ברחוב ודור ברחוב והערב לא דגמור לעני יזיו אירוסין לפי הסמכו וישראל. ואני אנא כאילו אנחנו וישראל וישראל עמכו וישראל כאילו אני יודע שמרחו לא נדסו וספו אוי ותחתמני מצוספו כאילו אוי לא מילי. כאילו ביסום וחלקך למען אלוהי בו שלאוי לא מרשך ותדרך וכיבום חיסון עבוד חד כבר דגמור לתנאי חלקך ואומן יומן סלבו אמודים אנחנו יכונך לדגמור לעני ועושייני ששמתם חלקיים ביואש ובסמידו שלא שמת חלקיים ביואש וכולי משקיעים והם משקיעים נאום ומשקיעים את דין התויו והם משקיעים בו מטיים אוני המים והם המים ואוני המים מקיים מספר והם המים והם מקיים מספר אוני רוצים והיחוסים אוני רוצים בחי והם עבור והם רוצים אולי שחר שניים ארבעת ואלוהים תוריד עליהם ואי שחר סען שדום הם ולארץ ימה והיה כבוך אי רוצים כונך דגמור לעי כשם שעזרתן לישראל מסכת לסבית צרכן תעזר להכין מסכת או סבית אחרים לסיימו לימוד ולעם לשמוע ולעשות זה כמה ספק וסם אותו עושה כבר וספוס כל התנאים אמורים ותמיד החוקים ים ולי זר שלא יישאו משתו מפי זר וזר עזר לעדו למסיסקיים בי בשר חפותן ואוי סוך משוך לחותי שמור הולך מהקיצוי סויס זוכר חוקידי וגומר כמו סיפור של נוספיים או יחיו מבינה בשמאל לא שירכו לדנו אז העמות הענו יבוא בסם השם שם, אוקיי לא צריך לעמוד אוקיי. שאת הספרדי. הסגרה והזכרה שמע רבו. בעומדי עשי לסחדוס אל-אחי ומסע להספי עושה לך יום על מין לקרתי בשלם משכתו לאכול וגעבו למקר פלחון למקום מן ארו וסירו ולכם לשמעו. תעש ואמת כי כשבריך ומכניס ליקוע מעצר חלקון היקוע משיר חיים. והיה יכול יום היכון וחיה בכל בית סיסו והגולו בזמן קורי ואמריו מים. לילה מקבל חוסר שירות זה שבכל זה מקמו סדם יראה ביום מובין ויהיו מים סברה בוא נמת תמידה וכל תמידי סמידה וקומן דאסתי ואורייסו דיברסו קדישו ידן וכל די בכל עשר עשר מסר דן די בכל עשר עשר יאללה לכל לעונה לכל שלמו רב ולכנו וחיזו רב ולכן הייתם זה אני ולכם תריתו מכן ארגון נשמע ואמריו מים שלמו רב ומשמע וחיים טובים אולי מהכל ישראל ואמריו מים עושה שם אמריו ויעשה שם אולי מהכל ישראל ואמריו
I'm trying to get. טוב, נגיד קצת משהו קטן, אחרי זה הרבנים ידברו קצת. שלמה המלך. סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מצא אישה מצא טוב, ויש פסוק אחר בקהלת, אותו מחבר לכאורה, פשטות, או מוצא אני מר ממוות את האישה. אז לכאורה זה שתי פסוקים שסותרים אחד את השני, כן? פסוק אחד מצא טוב, אז יש פה סתירה. אז בדרך הלצה, כן, גם שהקלה לא מבינה, אז בסדר, אפשר להגיד, בדרך הלצה. אני מבין את השאלה, אז אני רוצה להבין את התשובה. אז אומרים שאת משלי הוא כתב שהוא היה צעיר, אז מצא אישה מצא טוב, ואת קהלת הוא כתב בזקנותו, זה כבר היה קשה כבר. אבל מה שמתרצים, כן, זה בדרך כלל לא צריך. אבל תירוץ שני מתרצים, כתוב בגמרא ששאלו את החתן, שהוא התארס, שאלו אותו, מצא או מוצא? האם זה מצא אישה מצא טוב או שמוצא? אז לכאורה שואלים, מה החתן יגיד? ברור שהוא יגיד שהוא מה, רק עכשיו הוא התחתן, אז למה הוא התחתן? כן, זה מר ממוות, למה הוא התחתן? אלא הם רצו לבדות, חכמי ישראל היו מבדים עם החתן, אמרו לו, תשמע, אתה צריך, אם אתה מבחינת מוצא, שאתה כל הזמן מחפש עדיין, מוצא זה בלשון הווה, מחפש כל הזמן, מחפש אופציות, מוצא, כן? אז זה מוצא אני מר ממוות את האישה. אבל אם אתה מבחינת עבר, שכבר מצא, זהו, עכשיו אני בסדר, מצא, לא, שקט, שלב, רגוע, אז מבחינה כזאת, אז מצא אישה מצא טוב, כן? ויש עוד תירוץ מאוד יפה שראיתי, מוצא אני מר ממוות את האישה, מוצא אני, אם כל המטרה שלך בנישואין זה אני, רק לחשוב על עצמך, מה אני מקבל מזה, מה היא תעשה בשבילי, מה אני יכול להשיג, אז אם אלה, בבחינה כזאת, אם זה בגוף ראשון, כל המטרה שלך זה אני, אז זה מר ממוות, עדיף שלא יתחתן. אבל אם זה מצא אישה, פה הוא כבר לא מדבר על האני, פה זה, איך אומרים, לשם שמיים, ככה מה שנקרא, לקיים את המצווה של השם, וכמובן להקים בית, נמון, אז זה בבחינה כזאת, אז מצא אישה, מצא טוב. בעזרת השם טוב, קודם כל רוצה להודות להשם יתברך. הכל מתועד. נדבר עוד כמה שנים. רוצה להודות להשם יתברך, בעזרת השם. זה אתה יכול גם להגיד. Okay, I want to thank Hashem for bringing me all the way to now and to finding my shidduch, Chava. And thank you for Hashem and thank you for everybody for support me and lead me all the time, be friends and coming here. And thanks for the Rabbanim for coming. And I respect the Mamad. And thank for Yeshua for coming. So I just wish that it's going to be Bezrat Hashem Binyan Adeyad and in Bagefem, Bezrat Hashem. We hope to have the Chatuna, the wedding, around Adar Aleph, Purim Katan. Bezrat Hashem.
יהיה לך הרבה ילדים. עוד ישמע some things, and then the Rabbi Fried will talk, and also Rabbi Dad, and if the other Rabbanim wants to talk too, we share that, because I didn't tell them to prepare. Amen. Amen. So, L'chaim. Chaim. Yeah, that's like that. Amen. צלחת. לא, סליחה, שבוא. צלחת זכוכית לסגור. צלחת לסגור? איפה שמת את האתר? Guys, there is also, יש בר, תקדו. להביא גם משהו? לא, לרבנים. בואו לשמוח. לרבנים. בוא'נה, זה צלחת הבאתי צלחת זכוכית. נראה לי שובר את הרצפה. לא יודע אם זה ישבור לך את הפרקט, לא תוצא לך. הנה רבינו. מה כבפתי? Rebbitzin and mother. You and my mother. מזל טוב, חוסן דנם. מזל טוב. הרב כהן. בוא לבוא, יש כיסא לך. זה יהושע? שמור. Like the plate. אוקיי. הגעת בזמן. בוא. אתה צלחת? לא. הייתה אישה You're going to represent his mother. And you can represent yourself. Break on a chair together. That's why I'm right in front of the camera.
כולם לחלק לרווקים. Rabbi Fried will talk about Hashem a few words in English. I would try to say a few words in English. I would try. So, very, very special occasion. What comes to mind is that we just had a very, very strange parsha we just read. A very difficult to understand parsha. That Rivka, we know that she's pregnant, she's going to have a baby, and she's very, very confused what's happening. When she walks by the Beis Medrash, then the baby kicks. Obviously, it wants to learn Torah. She walks by the base of Avodah Zorah, the baby kicks again. Obviously, the baby wants Avodah Zorah. What does he want? What's going on over here? And she says, Lama Zanochi, like, what do I have to live for? I'm supposed to be a mother of Klal Yisrael. So then what's the purpose of my life if I'm going to have a son that's going to be also enticed to Avodah Zorah, to the most terrible things? What's the point of life? So she goes, Lidrosh Es Hashem, she goes to a Navi, Beis Shem Ve'ever, and she finds out, they tell her, don't worry, everything's fine. Shnei goyim bevitnech, shnei le'umi b'mayich liparinu. That there's going to be two, and maybe one is going to be kicking by the base of Avodah Zorah, but one is also going to kick for the Beis Medrash. And with that, she's satisfied. She's happy. Why does that make her happy? She's going to have a son that's going to be over to Avodah Zorah, a son that's going to be in Russia. She should be just as distressed as she was before. How did that answer make her feel any better? It's a big question. Thank you. So, very big questions. So, the way I think the answer is that in the Sefer Kuzari, very early Sefer, the Sefer Kuzari says a very interesting thing. Kuzari says that Adam Rishon, when it was first created, was completely pure. It was completely kadosh, tahor, completely pure. When he had the chait of Adam Rishon, when he ate from that fruit, so then he was filled with, he says, klipot. There was the things that are tuma and all these negative things got mixed into him, and it completely mixed it within him. So he says that part of the work, part of the avodah of the avot v'imahot, is to take this to try to create Klal Yisrael that's completely pure,
they have to go step by step. They have to have generations that are going to have tzaddikim, but also have those that are going to weed out the chelikat klipa, the part that belongs to the klipa, to separate that out, or that finally there should be a klal Yisrael that's pure. So Avraham Avinu could not have had just a Yitzchak, because Yitzchak would have within him all this taruga. So he had to have a Yishmael also, lafrid, to separate out the chelikat klipa, that there should be a Yitzchak. Yitzchak was much more pure now, but because Yishmael took away with all the klipos from him, but there's still some klipos left, some klipot. It was necessary then for Yitzchak to have not only a Yaakov but also an Esav, to be able to take out the rest of the klipot. And now Yaakov should be bitatos shleimah. And now once Yaakov is completely pure at this point, once everything is mufrad, everything is separated, now he has 12 shvatim, kulam kedoshim v'tarim, shivteka. There's no longer any klipot left at all. So we see that the work of the Avos Imos is to separate out, to recognize what's good and to separate out what's bad. So that's what she was being answered. The answer was the Shnei Goyim B'Vitnech. It's not if it would be all mixed together and that's your only son, then you're right. But if you're going to have two and one and there's one that's going to be separated out, and that's exactly your tafkid. That's your tachlis is to have one that's going to separate out the klipos, so you can be satisfied. You can be happy that you're fulfilling your purpose. With that, she was happy. So I think that this is very applicable to tonight's simcha. Those who know Asaf, and everyone in this room knows Asaf, at least to some extent, and I know him also, I would say, a little bit compared to what I hope to know. I'm just beginning to reveal how much is in there. Asaf is somebody that, in his life, has truly recognized what is tahar of a kadosh. On his own, he's seen the world, and on his own, with his own avoda, he has worked to separate out what are the klipot, what are not supposed to be there, and what's the right path to be taking. He didn't just take it from what he received from previous generations, although he has all that he has so much from the previous generations in him, but also he did the work. He didn't just satisfy himself with that. He had his own path, and he was able to work on himself to come to his own recognition of what's the garin, what's the klipa, and to be able to separate out the klipa, the shells, and keep just the seeds, the beautiful seeds that are in the inside. And that's something he's come to not only with all the Yerusha of all the Hasidic tzaddikim and everything, but also in his own avodah to be able to come to that recognition himself, which together is a very, very powerful thing. It's an incredible thing. And he was looking so hard to take what he has found and what he's realized, and to be able to not only, he doesn't keep it to himself, but he goes and teaches to others, and he includes other people, and he's learning Masechta after Masechta, and Sefer after Sefer, and just an incredible amount of Torah that he doesn't just satisfy with what he already learned from before, Kirsa V'Yankasa, but he takes that to build to the next step, and the next step, and the next, and keeps on growing, and fortifying and strengthening all those garinim that he has found, the seeds, and continues to take out the shells. So he wanted to take this and to build a beautiful house, a beautiful home. It was his burning desire to then build a home, and to build a home like that other people can come into and see what he sees and what he knows, and be able to teach other people to come in his house, and to find a kala that's going to be able to share that vision with him, and to build a home with tzaddikim and tzidkanios that are going to continue the derech avos, the derech of his forefathers, and in his search, he found Chava, and I think that she's, the little bit we've gotten to see, we had the supposed to have her in our home. Our Rebbe son and I had her, and we're so happy to see the two of them together, the simcha that they have together, and they themselves have worked on themselves to see that, make sure that this is the right thing. They've really, really worked on that, and they're so happy to be convinced and to know that, and to be sure that this is really, they share each other's missions, they share each other's vision, they share each other's desires and hopes and dreams, and Mir Hashem, Rebbe son and I, we give you a bracha that you should truly bring this, like you said, India Geffen, India Geffen, you should truly join this together, to continue to grow together, build the kind of home you want to build together, full of love, full of understanding, full of Torah, full of Yiddishkeit, full of the beauty of Yiddishkeit, and to be able to build it together, and to have children together, and to be a pillar of this community,
which you already are becoming to help strengthen the community and bring many other people closer to Yiddishkeit, to see the beauty of Torah Hashem. Your home should be a Kiddush Hashem for many, many years and decades to come with simcha, nachas, and good health, parnasa, and everything good. הרב אלדד, בעזרת השם, נדבר כמה מילים בעברית. אם אני אדבר באנגלית, אז אנחנו נגמור בסוף הלילה, ולא הבאנו תפילין איתנו, בעזרת השם. יש מה. אולי בברית מילה בלי בעזרת השם. פשוט הרבני, פשוט החתן. קודם כל אני רוצה להגיד גם משהו על החתן. באמת, אני לא נמצא פה הרבה זמן, אבל היו לנו כמה שיחות ביחד, וכמה גם כן פגישות כאלה, סיטואציות מיוחדות. ובאמת אני יכול להגיד על החתן, שברוך השם יש לו יראת שמיים, והוא יודע מה הוא רוצה מעצמו, זה דבר חשוב מאוד. הוא יודע מה הוא רוצה, הוא יודע לאיזה מקום הוא הולך, לאיזה כיוון הוא הולך, לבנות בית של תורה, וזה דבר מאוד חשוב, כי בדרך כלל חתנים, ההתחלה הם צריכה מולבלים, לא יודעים בדיוק לאיזה דרך הם הולכים. והוא באמת רואים שיש לו ראש על הכתפיים, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה מעצמו, לאיזה כיוון הוא הולך, וזה דבר חשוב מאוד. חשבתי אולי להגיד משהו, יש פה הרבה אנשים נשואים, וגם לתת לו אולי עצה, חשבתי איזה רעיון, שפעם עלה לי. יש גמרא במסכת יבמות, אין פה גמרא, אז ביקשתי שיצלמו לי אותה. יש גמרא במסכת יבמות, דף ס"ג עמוד א'. גמרא שם אומרת, אשכחי רבי יוסי לאליהו. רבי יוסי התנא פגש את אליהו, אליהו היה מאוד מאוד מצוי אצלו, אבל לבקר אותו הרבה. אמר לו, כתיב, אעשה לו עזר